איתנו עכשיו חבר הכנסת לשעבר, לא תיקנתם אותי. לשעבר, משה פייגלין. יושב ראש מפלגת זהות. כן, ואתה כאן בעצם להגיב על פרשה עם הבן שלך, סביב הבן שלך, לוחם ביחידת כפיר, שבעצם קרא לסרבנות, והדיחו אותו מהיחידה, נכון? למה הוא קרא לסרבנות? תסביר על הפרשה. הטריגר שגרם לזה באופן ישיר היה מותו מירי צלפים של חייל, של קצין בגבעתי, בגבול הרצועה לפני כשבועיים, וזמן קצר אחר כך חייל נוסף שם חטף כדור בבטן. מסתבר שמה שצהל מתעקש להמשיך ולהתייחס להפרות הסדר כאל הפגנות אזרחיות, ולכאשר למעשה מדובר במלחמה, וחיילים נשלחים, וזה לא חדש, זה במרחבים רבים נוספים של הפעילות הצבאית. בשורה התחתונה התחבר לי לבני שצהל מעדיף את שלומה ורווחתה של האוכלוסייה העוינת על פני שמירת חייהם של חייליו שלו. זה דברים כזה, זה דבר מאוד קשה, טענה איומה לומר, אני אגב באופן אישי אני גם בטוחה שהיא לא נכונה, אבל אני רוצה לשאול איך זה עבד, כלומר, הוא קורא לסרבנות ואז מדיחים אותו? הוא פרסם פוסט ארוך שמפרט את הדברים בצורה שאי אפשר לחלוק עליה, מביא נתונים, מביא עובדות, זה הגיע למצב ש בתחנות של במורשת קרב, כן, המחלת מורשת קרב לחיילים, מביאים התנהגות כזו כהתנהגות ראויה, ראויה לציון בצבא. את לא מאמינה שהיא נכונה, קשה להאמין שזה נכון, אבל כל מי שנמצא בצבא יודע שזה נכון, וכל מי שנמצא במילואים יודע שזה נכון. אני רוצה לשאול אותך, סרבנות, תמיד ראינו גם מהצד השני, סרבנות לסרב בשטחים, סרבנות לפגוע באזרחים, סרבנות לכיבוש. ובטח אתה תמיד מהצד שלך, תמיד יצאת נגד הסרבנות הזאת. איך אתה מקבל סרבנות מהצד השני? סרבנות כי סרבנות היא לא... אני מאוד שמח שאתה שואל את השאלה הזאת, דני. תמיד באופן קונסיסטנטי, בכל פעם שראיתי סרבנות מצפונית, ובדרך כלל היא באה מהשמאל באמת, תמכתי בה. אף פעם לא התנגדתי לה, כי צריך להבין, ישנה איזושהי... אבל מה אם כולם, כל אחד יסרב לפי זה השקפת, או אני אסרב כי אני לא זה, ואת היא תסרב כי לא... אני רוצה להגיד לך משהו, אני רוצה להתייחס, כי זה נכון, אני גם כמוך, משה פייגלין, מחשיבה מאוד את הסרבנות המצפונית. אני חושבת שזה קו חשוב בהתפתחות האנושית. אני רק חושבת שיש פה מין תפקידים שכל אחד צריך לעשות את תפקידו. הסרבן צריך לסרב, המערכת צריכה שלא לאפשר את זה, להניש אותו. והמערכת צריכה להניש אותו. נכון, זה כאילו המשחק ה... אני רוצה להסביר לך, דני, זה דבר שבאמת חשוב מאוד. עזוב כרגע את הסיפור של הבן שלי, שאני איתו לגמרי, אני חושב שהוא גיבור, הוא עמד לסיים את השירות המצטיין שלו, ואני חושב שבאקט שהוא עשה עכשיו, הוא עשה את השירות הכי חשוב לחבריו, לצבא, למדינת ישראל. בסדר, זה בתור אבא, בתור אבא. אבל אנשים מסתכלים עליך עכשיו, ומה הם אומרים? אני עודד את הבן שלי לסרבנות? לפעמים כן, לפעמים. אז איך ננהל צבא ככה? זה גישה מרעננת, אבל... בוא ניתן לך דוגמה פשוטה. ברור לנו שבשלב זה או אחר, חיילי צהל ישלחו שוב לעזה. זה הרי... הכתובת רשומה על הקיר, כן? לשם זה הולך. אני כחבר בוועדת חוץ וביטחון התנגדתי לכניסה לעזה בפעם הקודמת, משום שראיתי שהחיילים לא מצוידים בהוראות פתיחה באש ובמטרות ברורות שישמרו על חייהם, ולכן פשוט ימותו שם חיילים לחינם כפי שאכן קרה. עכשיו, השאלה שהפיקוד הבכיר שואל את עצמו עכשיו, בתכנונים לקראת הכניסה לעזה, אני מדבר עכשיו על העתיד, לא על העבר, על הבנים שלנו בצבא לקראת העתיד. השאלה שהוא שואל את עצמו, איך אני נכנס, כן? בלי לפגוע, בלי... אני רוצה להפוך את זה, אני רוצה שהצופים יבינו עד כמה זה אקוטי, עד כמה זה מהותי. שאלה אחת עקרונית, עקרונית כי אנחנו חורגים מנושא, אני לא רוצה לברוח לעזה. אני רוצה לשאול אותך, במה הבן שלך שונה משוברים שתיקה? זה חייל שמדווח על מה שהוא רואה בצבא, שהוא לא לרוחו מבחינה... לא שונה. אני חוזר, אני... יש חשיבות לדיווחים מהשטח. אתה מכיר בזה? אני מכיר בזה, ונראה לי שאנחנו מסכימים, למרות שכנראה לא מאותו צד של המתרס. אבל כן מסכים על העקרונות. בכך שגבול הציות, כלומר, כאשר אזרחים אחראיים מוכנים לשאת בעונש,
ולסמן למדינה, ולא משנה איזה צד משמאל או מימין, גבולות מוסריים ברורים שמעבר להם לא תהיה צייתנות עיוורת. אני רוצה להקריא את... הם בונים את המדינה והחברה ולא הורסים אותה. אני כבר מוזרן, אני רוצה לקרוא את תגובת דובר צהל. לא מאותו צד, אבל מסכים. תגובת דובר צהל. צהל רואה בחומרה ומגנה כל קריאה של חיילים לסירוב פקודה. לאחר בירור הנושא החליטו מפקדיו של החייל להעמידו למשפט בגין קריאה לסירוב פקודה. כמו כן, הוחלט שאין מקום להמשך שירותו כלוחם. החייל הודח מלחימה, הורשע בהליך משמעתי ונדון לעונש מחבוש על תנאי. נראה לי שדובר צה"ל ובכלל צה"ל לא מבין, לא מבין איזה שירות עשה הבן שלי לצה"ל וללוחמים בו. תודה רבה לך על השיחה הזאת, משה פייגלין. תודה רבה.